הדה-לגיטימציה היום שאנחנו ערים לה ועדים לה באופן כל כך בוטה נובעת מההצטברות של השנים האלה על שנים שחמסנו, כבשנו, גירשנו, היא נובעת מההצטברות של תופעות של שנאה עצמית בישראל שלאט לאט תורגמו לאנגלית. טוב שיש לכם את מי להשאיר ולצרפתית וספרדית. זה מזין, אין ספק שזה מזין. אני לא אומר שהמציאות, אני אומר את זה בשורה הכי, זה אולי לא האמנתי שאני אגיד את המילים האלה, אבל אני ככה אני מרגיש, משם גם אגב הגיע הלקסיקון של מה שחגי אמר, כובש הנאור, אני מרגיש שזה אדם לאדם. אנחנו מנהלים דה פקטו בישראל מדינות של אפרטהייד. אני אומר את זה. עכשיו, אם לא ניקח את היוזמה ואת האחריות בידיים, תוך כיבוד האחר, תוך שיתוף השותף שלנו הפלסטיני לארץ הזאת, באמת בסופו של דבר ייחפה עלינו, כמו שפועד אומר, איזשהו אילוץ בינלאומי, הסדר כפוי. עכשיו אני אומר, בוא ניזום. לפתוח את הגבולות, כי אין פה מצב, הלו גם מה שביבי מציע, או שאפילו ג'נבה מציעים, זה צחוק מהעבודה. על מה מדובר על המדינה הצ'קמוקה הזאת, גם הפלסטינים המעוניינים בה. אתה מדבר, אתה אומר ככה, אני ער לעובדה שיש כאן מציאות של אפרטהייד, אני חולק עליך לצורך העניין בוויכוח בינינו, על דרכי הפתרון. הפתרון שלי הוא מרחב אחד, אני חושב שזה מהותי, אבל זה מהותי לעניין של הדמוניזציה של צד אחד על השני. לא, הפתרון שלי לפתור את הדמוניזציה ולשנות את שיח, ולא רק את השיח ואת המצב הנתון, זה היפרדות לשתי מדינות. עכשיו, כל הגישה הזאת שלך, גם זה מתקשר לנושא הבא שלנו, זאת אומרת, מצד אחד, מפגשים, א', אני בעד מפגשים, זה תמיד טוב, זה תמיד המפגש הבלתי אמצעי, אתה יודע, אין קרניים, לא לעודד קוטלר ולא לפלסטינים מבית לחם. וגם לא מתנחלים. וגם לא מתנחלים, וגם לא מתנחלים. כן, אני עומדת בזה, אני עומדת בזה. אבל אתה עוד טרוריסט לשעבר, אתה יודע. כן, ועוד גם בזה, ואני עומדת בזה. ואני אומרת, המפגש הוא חשוב, אבל זה לא יכול לחסות על המציאות, שהיא מציאות של כיבוש. עכשיו אתה אומר, אני עושה מילון. אני חושבת שמצד אחד, אולי אנחנו מסכמים את המילון הזה ולא סיפרנו לצופים, מה זה המילון הזה, 20 שניות? אולי אתה תספר. 20 שניות, כמילואימניק, עוד בסדיר, הציק לי היחס בשפה. אני של מילים. אז כל מה שחייל עברי בצבא הגנה לישראל יודע להגיד בערבית זה פחות או יותר וואקף, סאקר אל מוטור, ג'יבל אוויה, כן? או ג'ש, צבא. הכל בטון מאוד מאוד שלטון כובש, מאוד מעליב. אני קצת יודע ערבית, היה לי מורה עצום לערבית, אלי יחיא, שגריר ישראל ליוון לשעבר, אחד המורים הגדולים. אז אתה כתבת במילון הזה לחייל, תגיד בבקשה. כן, כן, כלומר, להעדם קודם כל את השפה, כל צורת הפנייה. דרכים יותר נאותו. תפדל, מה? עכשיו, כן, קודם כל לפתוח בנימוס אלמנטרי. אגב, השינוי מהיר מאוד. אני מסכים איתו, אני מוכן לחתום על זה. הערבית היא שפה עשירה, צבעונית, גמישה, יותר מהעברית. ונכבד קודם כל את הזולת בזה שלא נתייחס ככובש בג'סטה הראשונה שלך לבוא. בוא נגיד ככה, צריך להיות מנומס במחסומים, אבל על המחסומים עצמם אי אפשר לוותר תמיד. על חלק מהם לפחות, כי אחרת התפוצצו פה כל מיני דברים. אז אני רוצה לחבר את הדברים האלה לדוח האחרון של שוברים שתיקה שיצא לפני מספר ימים. זה דוח שסוקר עדויות של 200 חיילים, כ-200 חיילים, במשך עשור של שלטון ישראל בשטחים. ואני רוצה לקחת רק פרק אחד לגבי המחסומים, שמתייחס למחסומים. אז זה מצוין שילמדו אולי את החיילים אחרי כל כך הרבה שנים להתנהג באופן קצת יותר הומני, אתה יודע, זה קצת חלק מכיבוש נאור. אבל התיאורים, אתה חייב לקרוא את התיאורים של שוברים שתיקה, של חיילים שהיו שם, שדיווחו על ההתעללות במחסומים, על ההחרמה של הרכוש, על הפגיעה. כן, לצד זה היה צריך להדפיס גם איזה ספר עם תיאורים פלסטיים, באמת, של כל הפיגועים ומצב הפצועים. כל מדיניות המחסומים אין למקום. המחסומים לא נועדו להתעלל בעם הפלסטיני. אהוד ברק, שהוא שר ביטחון, אמר אין ערך ביטחוני למחסומים. חלק גדול מהמחסומים. הוא אמר את זה אחרי שצהל חזר לנוכחות מסוימת בתוך ריכוזי האוכלוסייה הפלסטינית, והיינו יכולים לוותר על המחסומים, אבל היה שלב ארוך שלא יכולנו לוותר עליהם. מה שאני מנסה להגיד, אני חוזרת על מה שאמרתי, ראשית אני מברכת על היוזמה, שנית אני אומרת באותה נשימה, זה ניסיון לאחוז במקל בשני קצותיו. זאת אומרת, אני מבינה את הרצון ואת ההומניות ולא לפגוע, ובאמת מהרמה הכי אנושית ברגע שהפתרון הפוליטי ממשיך להיות פתרון שלט, אתה הכוח השלט והכובש. אז הפתרון הוא לא שלט, אני אגיד לך, בוודאי שהפתרון שלט, כי זאת המציאות כרגע.